פרק ט. ואלישע הנביא קרא לאחד מבני הנביאים ויאמר לו, חגור מותניך וקח פח השמן הזה בידיך ולך רמות גלעד. ובאת שמה וראה שם יהוא בן יהושפט בן נמשי, ובאת והקמותו מתוך אחיו והבאת אותו חדר בחדר. ולקחת פח השמן ויצקת על ראשו ואמרת, כה אמר אדוני, משחתיך למלך אל ישראל, ופתחת הדלת ונסת ולא תחכה. וילך הנער, הנער הנביא, רמות גלעד. ויבוא והנה שרי החיל יושבים, ויאמר, דבר לי אליך השר. ויאמר יהוא, אל מי מכולנו? ויאמר, אליך השר. ויקום ויבוא הביתה, ויצוק השמן אל ראשו, ויאמר לו, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, משחתיך למלך אל עם אדוני אל ישראל. והכית את בית אחאב אדונך, ונקמתי דמי עבדי הנביאים, ודמי כל עבדי אדוני מיד איזבל. ועבד כל בית אחאב, והכרתתי לאחאב משתין בקיר, ועצור ועזוב בישראל. ונתתי את בית אחאב כבית ירבעם בן נבט, וכבית בעשה בן אחיה. ואת איזבל יאכלו הכלבים בחלק יזרעאל ואין קובר. ויפתח הדלת וינוס. ויהוא יצא אל עבדי אדוניו ויאמר לו, השלום, מדוע בא המשוגע הזה אליך? ויאמר עליהם, אתם ידעתם את האיש ואת שיחו. ויאמרו, שקר, הגד נא לנו. ויאמר, כזאת וכזאת אמר אלי לאמור, כה אמר אדוני, משחתיך למלך אל ישראל. וימהרו ויקחו איש בגדו, וישימו תחתיו אל גרם המעלות, ויתקעו בשופר, ויאמרו, מלאך יהוא. ויתקשר יהוא בן יהושפט בן נמשי אל יורם, ויורם היה שומר ברמות גלעד, הוא וכל ישראל, מפני חזאל מלך ארם. וישוב יהורם המלך להתרפא ויזרעאל מן המכים אשר יכוהו ארמים, והילחמו את חזאל מלך ארם. ויאמר יהוא, אם יש נפשכם, אל יצא פליט מן העיר ללכת להגיד ביזרעאל. וירכב יהוא וילך יזרעאלה, כי יורם שוכב שמה, ואחזיה מלך יהודה ירד לראות את יורם. והצופה עומד על המגדל ביזרעאל, וירא את שפעת יהוא בבואו, ויאמר, שפעת אני רואה. ויאמר יהורם, קח רכב ושלח לקראתם, ויאמר, השלום. וילך רוכב הסוס לקראתו. ויאמר, כה אמר המלך, השלום. ויאמר יהוא, מה לך ולשלום, סוב אל אחרי. ויגד הצופה לאמור, בא המלאך עד הם ולא שב. וישלח רוכב סוס שני, ויבוא עליהם, ויאמר, כה אמר המלך, שלום. ויאמר יהוא, מה לך ולשלום, סוב אל אחרי. ויגד הצופה לאמור, בא עד עליהם ולא שב.
והמנהג כמנהג יהוא בן נמשי, כי ושיגעון ינהג. ויאמר יהורם, אסור, ויאסור רכבו, ויצא יהורם מלך ישראל, ואחזיהו מלך יהודה איש ברכבו, ויצאו לקראת יהוא, וימצאוהו בחלקת נבות היזרעאלי. ויהי כראות יהורם את יהוא, ויאמר, השלום יהוא, ויאמר, מה השלום? עד זנוני איזבל אמך וכשפיה הרבים. ויהפוך יהורם ידיו וינוס, ויאמר אל אחזיהו מרמה אחזיה. ויהו מילא ידו וקשת, ויח את יהורם בן זרועיו, ויצא החצי מליבו, ויכרע ברכבו. ויאמר אל בדקר שלישו, סע השליחהו בחלקת שדה נבות היזרעאלי, כי זכור אני ואתה את רוכבים צמדים אחרי אחאב אביו, ואדוני נשא עליו את המסע הזה. אם לא את דמי נבות ואת דמי בניו, ראיתי אמש נאום אדוני, ושילמתי לך בחלקה הזאת נאום אדוני, ועתה סע השליחהו בחלקה כדבר אדוני. ואחזיה מלך יהודה ראה, וינוס דרך בית הגן, וירדוף אחריו יהוא, ויאמר גם אותו הכוהו אל המרכבה במעלה גור אשר את יבלעם, וינוס מגידו וימות שם. וירכיבו אותו עבדיו ירושלימה, ויקברו אותו וקבורתו עם אבותיו בעיר דוד. ובשנת 11 ליורם בן אחאב מלך אחזיה על יהודה. ויבוא יהוא יזרעאלה, ואיזבל שמעה, ותשם בפוך עיניה, ותתב את ראשה, ותשקף בעד החלון. ויהוא בא בשער, ותאמר השלום, זמרי הורג אדוניו, ויישא פניו אל החלון, ויאמר, מי איתי מי? וישקיפו אליו שניים שלושה סריסים, ויאמר, שימתוה, וישמתוה, ויזמיד דמה אל הקיר ואל הסוסים, וירמסנה. ויבוא ויאכל וישת, ויאמר פקדו נא את הארורה הזאת וקברוה, כי בת מלך היא. וילכו לקוברה ולא מצאו בה, כי אם הגולגולת והרגליים וכפות הידיים. וישובו ויגידו לו, ויאמר דבר אדוני הוא אשר דיבר ביד עבדו אליהו התשבי לאמור, בחלק יזרעאל יאכלו הכלבים את בשר איזבל. והייתה נבלת איזבל כדומן על פני השדה בחלק יזרעאל, אשר לא יאמרו זאת איזבל.